אני רוצה להסביר משהו. אתה שואל שאלה, נכון? השאלה שלך היא ביטוי של שאלה אחרת. עכשיו, אתה לוקח תהליך ושואל עליו שאלה, או יש לך עליו חוסר הבנה, אוקיי? אתה, יש תהליך של אני וזה, ואתה לא מבין את התהליך הזה עד סופו. אני מנסה להסביר לך, התהליך הזה שלך, שאתה מנסה להבין אותו ושיש לך עליו שאלות, ביטוי של איזה תהליך אחר הוא. כי זה עצמו זה ביטוי של תהליך אחר, של משהו יותר גדול. יש שאלה יותר גדולה, שאם תמצא את התשובה לשאלה יותר גדולה, אז רואי לך את השאלה הקטנה. זה הבנת? עכשיו, מה אני מנסה להסביר? אתה לוקח בתוכך שני תהליכים מקבילים, שהם נראים חלק משלימים, חלק סותרים. בסדר? ואתה אומר, איך הם מסתדרים? מה הם? מי הם? מי צופה? איך צופה? למה זה? בסדר? אני מסביר לך שהשאלה, יש שאלה פנימית יותר, גדולה יותר. השאלה היא שהאצבע הזאת, מצד האמת, היא נמצאת בדיוק פה. אז אם היא נמצאת עכשיו גם פה, אז איך יכול להיות שאתה רואה אותה פה ולא פה? אתה מבין? עכשיו, רגע, אבל זאת מהות השאלה. עכשיו, זו השאלה, אם הכל אחד, איך זה שיש שתיים? אם לפני הכל לא היה הבדל בין יש לאין, אז איך זה שיש הבדל בין יש לאין? לא, מימד אחר. לא, אני אבל מסביר לך שזה אין תשובה לשאלה שלך, בלי להבין את התשובה לשאלה הזאת. אני אומר לך את האמת. אם לא תבין איך יכול להיות שמאחד נהיה שתיים, לא, לעולם לא תבין איך יכול להיות שיש בתוכך שתי פרספקטיבות סותרות. לא יכול להיות, אין לזה הסבר. זה אותו תהליך, רק יותר עמוק. הבנתי שאני צריך להבין את היש ואת האין, ואת מה שמקיף אותנו, אבל אני לא מצליח. בסדר, רגע, חכה, כן. אבל קודם כל, אתה צריך את הפוקוס, אם הבנת את זה, אז אתה צריך את הפוקוס שלך לשים על זה, ולא לשים אותו על תתי שאלות. כן, אבל פה, סתם דוגמה, שהגעתי לזה, אני מסתכלתי על עצמי, ואמרתי, אוקיי, אם אני מקבל את כל מה שיש, אז מי זה האדם הזה שעושה? מה כאילו הוא רוצה? אתה לא מקשיב, זה עוד פעם, זו אותו שאלה, אבל זו אותו שאלה. אם זה אחד, אז זה בשניים. אבל את זה אני יכול לתפוס, ואני יכול להגיד למה. כשאתה פה אומר לי יש ואין, אז אני מצליח להבין שהכל זה אחד. אני יכול אפשר לקפוץ שהכל אחד, וכאילו, שזה לא משנה. כאילו, האוויר, החלל, לא משנה, הנשמה, שלא תקרא לו. בסופו של דבר יש בסיס אחד שמחבר את הכל, שזה זה. תתן דוגמה. המחייב, שנייה, סליחה. המחייב, האמיתי, הוא קשור, זה הכל. יש פה, גם באוויר, גם, לא יודע איך להסביר לך. זה אחד, זה הכל, המחייב הראשון, ועליו נבנה הכל. ועליו בנוי הנפרדות. בסדר? תקשיבו, ברמה הלוגית, הוא שואל שאלה, נכון? בוא נלך על זה ברמה הלוגית. מה הנחת היסוד שעליה מבוססת השאלה שלך? כל שאלה מבוססת על נפרדות כלשהי. כל שאלה בעולם. על מה מבוססת השאלה שלו? על נפרדות והפרדה שהוא עושה בין החושב לבין זה שבתוך החלום שפועל. בין הלא עושה לבין העושה, בין הלא רוצה לבין הרוצה, זה נכון? אם לא הייתה הפרדה, אז לא הייתה שאלה. אני שאלתי, כאילו כמו שאני כאילו נסיתי לשאול בשאלות שכדי להבין, מי זה הדרך? אם אני לא בוחר, מה קורה פה? למה אני פועל? אין פה בחירה מלאה, זה כאילו אני כאילו, אני חי בתוך ישות אחרת בכלל. תקשיב, אני פגשתי את אלוהים של שום. הוא אמר לי שגם הוא יש לו שאלה דומה. הוא אמר, הוא חשב לעצמו, אמר, אם הכל מושלם לי, אז מי מנהל את העולם? אז איך יש עולם? הוא אומר, אני לא זוכר שבראתי את זה, הרי אני זוכר שלא עשיתי שום דבר. הוא אמר, אלוהים, אתה לו שאלה יותר קשה. הוא אמר, רגע, אבל אם אני נמצא בלי מקום ובלי זמן, אז מי ברא את המקום והזמן? זאת אותו שאלה, אתה מבין שזאת אותו שאלה? כן. זאת אותו שאלה. מסביר לך, זאת אותו שאלה. עכשיו, כל השאלות האלה נובעות, זה כמו בן אדם אומר, אם שניהם טובים לי, אז למה אני רוצה את זה או את זה? או, זה אותו שאלה, אתה מוצא בתוכך קונפליקט, אם זה ככה, למה זה ככה? והתשובה על השאלה הזאת, דבר שזה לזה, התשובה שזה אחד, שאין הבדל, נדמה לך שיש הבדל בין זה להיפוכו. עכשיו, אתה שומע אותי,
אבל זה לא נכנס בראש. אז אין את זה. רגע, שנייה. ברמה הלוגית, אני רוצה שתבין את זה במבנה הלוגי. אתה שואל שאלה. אם ככה, אז איך ככה? עכשיו, כל שאלה שלך, היא מבוססת על הפרדה בין משהו למשהו. כל שאלה חייב שיהיה בה איזה שתי ישויות. אם נגיד הייתי אומר, אם אני חושב את החלום, אז אין שאלה. אם אני בתוך החלום, אז אין שאלה, אתה אומר, אבל אם אני חושב ולא עושה, אז מי עושה? חייב שיש שתי ישויות. ואני מגלה לך בסוד בשושו, שלעולם לא תמצא תשובה לשאלה הזאת. כי תמיד, אם יש לך שתיים, תמיד יהיה ביניהם סתירה. נכון. כלשהי. אני אבל מסביר לך את התשובה. התשובה היא שאתה צריך ללכת לשלישי. אתה הגעת, במרכאות, לדרגה של אלוהים. אתה אומר, אני עושה את הכל, אז אם הכל טוב לי, אז מי עושה? משהו כזה, אה? אבל אלוהים זה לא מסיים את השאלה. כי אם אתה אומר, אני אלוהים, רגע, אבל אם אני אלוהים, הכל טוב לי, אז מי מפעיל פה את העולם? זה שאלה. אבל אני מסביר, יש דרגה, אני מסביר, אבל יש דרגה, ולכן יש דרגה, עכשיו בספר כתוב להיות אלוהים, אבל יש להיות אלוהים האמיתי. אתה אלוהים, אבל לא האמיתי. מה זאת אומרת לא האמיתי? כי מעל האלוהים שעושה... זה באופן חלקי. בסדר, נכון. אנחנו למדנו גם ספציפית את הנושא הזה על הבחירה, שאתה הופך להיות אלוהים, ואז יש לך עוד שאלות. עכשיו, יש דבר שנקרא אלוהים האמיתי. מה זאת אומרת אלוהים האמיתי? שאם אתה כמתבונן, אמרת, אני המתבונן, אז מי הולך שם? נכון? האמיתי הוא כבר מתבונן. רגע, אבל אם, עכשיו מה שאתה צריך לעשות, איך גילית שאתה המתבונן? כי הסתכלת פנימה, קודם היית פה. ואז הסתכלת פנימה, הגעת למתבונן. עכשיו אתה צריך להסתכל כמתבונן, אתה אומר, רגע, אני כבר המתבונן, אני בחוץ. לא. אבל תסתכל פנימה לתוך המתבונן, ואז אתה תגלה את אלוהים האמיתי. מה זאת אומרת את אלוהים האמיתי? כאילו, העד צריך להסתכל על עצמו, אבל העד? אתה צריך... איך אני מסתכל על עצמו? אתה קודם, לפני שנה, הלכת ברחוב, אמרת, אני הולך ברחוב. בסדר? 10 שנים. אמרת, אני הולך ברחוב. עכשיו, למדת, חקרת גם מי אני, מי אני. רגע, אז אני בכלל בחוץ, ומישהו הולך ברחוב. לא, אני בפנים, אבל... סדר, אני בחוץ, אני צופה במישהו... עכשיו אתה כאילו, מרגע, אז אני שניים. עכשיו אתה צריך להסתכל עוד יותר פנימה. ולהגיד שזה אחד. רגע, כן, להסתכל עוד יותר פנימה, להגיד, אני המתבונן, אני אלוהים, אבל מי אני? מי ברא אותי? איך אני קיים? תבין, מה שאתה תסתכל פנימה, אתה תגיע למסקנה, רגע, אין בכלל הבדל בין המתבונן לזה שאני מתבונן עליו. אז לא תהיה לך שאלה. המתבונן, אבל מה שאני מתבונן. אבל אז אין שתיים, אז אין שאלה, מי, אז אין שאלה, איך אין קונפליקט. תסביר אתה, אתה תסביר. לא, אני רוצה להמשיך. אז תמשיך. זאת אומרת, אין לי להפריד בין המתבונן למה שאני מתבונן עליו, וזה אחד. אז נגמר לך השאלה. זה כמו רוק אחמד בעה, נכון? יחד. אבל יש לה שני צדדים, אבל יש לה גם את החלק השלישי, רוק אחמד בעה. נכון, רגע, לא, בוא ניתן דוגמה מהמטבע. כל דוגמה יפה, השאלה איך מסבירים אותה. כן, בסוף. תראה, בואו ניקח את הדוגמה של המטבע. נגיד שיש לך מטבע, שני צדדים. אתה פעם חשבת שאתה רק צד ימין. הסתכלת פנימה, גילית שיש לך מצד שמאל. ואז עדיין יש לך שאלה, צד ימין, צד שמאל. עכשיו תסתכל עוד יותר פנימה ותגלה שזה אין הבדל ביניהם בכלל. מהצד שאין הבדל ביניהם, אז אין שאלה על שום, על שום, על דבר שאתה בשים. זה משהו שמקיף בעצם, שרואה את הכל. לא על המקיף. עוד פעם, יש בן אדם פה בחדר זז. יש בן אדם אומר, אני נמצא מחוץ לזמן ולמקום. בוא נקצין את מה שאמרת. בן אדם אומר, אני נמצא מחוץ לזמן ולמקום. אני מחוץ לזמן ולמקום, בתוכי יוסף חלל פנוי, מהווה בו זמן ומקום. תחשוב שאתה אלוהים בכבודך ובעצמך. אתה אומר, אני עכשיו מצמצם את עצמי לצדדים, עושה חלל פנוי, בתוכו יוצר זמן ומקום, בתוכו יוצר אינסוף צורות, בתוכו יוצר את אליעד שיהיה פה כרגע. וזה כאילו הכי עליון. אבל גם אז יש לך שאלה, אתה אומר, רגע, אבל אם אני מחוץ לזמן ומקום, אז איך יכול להיות שאני עושה זמן ומקום? אם אני מחוץ לזמן ומקום, אז אין לי רצון, אז אין לי זה, אז אין לי זה, אז איך אני, מי עושה את הזמן ומקום? מי הולך שם? הרי אני, כאילו זה כמו שאלוהים שואל את עצמו, מי ברא את הרצון של עצמי? זה בעצם הנקודה, זה השאלה שאלוהים שואל, מי ברא את הרצון של עצמו? וואי, איך נוצר הרצון של עצמי? הרי אני אלוהים, הרי אין סליף בין רצון, יש רצון אין רצון. אז איך פתאום יש לי רצון? ואני לא זוכר שבראתי אותו. הרי אם אני מחוץ לרצון של עצמי, אז איך נוצר הרצון? כן, ואז אני כאילו, מה שאתה אמרת... אז מה התשובה לשאלה הזאת? זה על עצמו, זה שתיים, אז בואו.
ואז אני חוזר, מה שפה אותי, כי אם אלוהים יודע את עצמו, אז הוא שתיים. אפילו שאתה יודע שאתה קיים, זה חשוב. איך אני יודע שאני קיים? נכון, אז ואז אתה יודע שתיים, ואז זה כבר עוזר. יש משהו ש... כאילו שהוא לא יודע, שהוא לא יודע שהוא קיים, שהוא... עכשיו רגע, מה שאני מציע, ושאתה כאלוהים, תמשיך לחקור פנימה, שגם להיות בחוויה של אלוהים זה דבר גדול, אבל בעיקרון אתה תמשיך לחקור עוד יותר פנימה, תשאל את עצמך, אני כאלוהים מחוץ לזמן ולמקום, איך אני קיים? ואז שאתה מסתכל עוד יותר פנימה, אז אתה רואה שאין הבדל בכלל בין המחוץ לזמן ולמקום לבין בתוך הזמן ולמקום. ואז נגמר לך השאלה. כן, אבל אני עדיין מוגן. אני לא, אני מסביר את הכיוון. כן, לא, הבנתי. אתה לוקח כל שאלה בעולם, שיש לך קונפליקט ושתיים, אתה יוצא החוצה, אתה רואה שזה אחד, מה זה השאלה? ואז מה אני עושה? ואז צריך את זה לטוב. עכשיו יש לי דבר כזה ספציפי, שאני צריך לבחור. בין שניים. ואני הולך לכל אחד. אני אענה לך את התשובה עוד מעט, כי זה שאלה אחרת. ולקבל תשובה, אבל דווקא אני מקבל שאין שאלה. שנינו יודעים שזה שאלה אחרת, נכון? לא, זה המשך של הדבר הזה. אוקיי, ברור שזה המשך, זה תמיד המשך. כן, לא, אבל זה... אתה מנסה לשאול, אתה אומר, ואם גיליתי שזה אחד, אז מה אני עושה? כן. אבל אם גיליתי שזה אחד, גם השאלה מה אני עושה, לא, לא, לא. השאלה מה אני עושה היא לא קיימת. אבל קרה לי פעם כזה, משהו. לא, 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 רגע, חברים, חברים, רגע, רגע, רגע. שום בעיה, זה מי צריך לצורך. אין בעיה. רגע, רגע. כך שאני צריך לצורך. אפשר בבקשה. אפשר בבקשה. עכשיו, את הנושא הזה, אחר כך נעבור לשאלה הבאה, כי כל שאלה, אני רוצה לתת על התשובה בזה, ואז עוד שאלה, ואז מתפתח. לא, רגע, בוא נסיים את הנושא הספציפי הזה. אתה שאלת שאלה מאוד ספציפית. אם אני אצופה, אז מי זה שבתוך החלום, איך הוא הגיע לשם, מי בחר לו, מי רצה, וכו' וכו'. והתשובה לשאלה הזאת היא ההבנה שהשאלה הזאת היא ביטוי של שאלה אחרת. אם הכל אחד, איך אלוהים ידע שהוא קיים? אם הכל אחד, איך יש רצון? אם זה, איך יש שינויים? ומה התשובה לשאלה הזאת? שבעצם זה אחד גם עכשיו. שאין בכלל הבדל בין הצורה לבין מהותה. אז אין הבדל בין החולם לבין הנחלם. אז במילה אין שאלה, שום שאלה. עכשיו, אם אתה מבין שזה אחד, אין לך שאלה. אם אתה לא מבין, תמיד יהיה לך שאלה. ובכל זאת, איזה שיקולים משפיעים עליך לקבל? ובכל זאת, השיקול הוא שאנחנו נלך את זה בווידאו. הבנו את זה? עכשיו... את זה, הבנו? זה הבנתי. עכשיו, לי היה פעם אחד, פעמיים חוויה, שכאילו שלא היה אני, שאני הייתי אחד עם המקום. מי זה אני הייתי אחד? אם לא היה אני, מי זה אני הייתי אחד? הרגשתי? מי זה הרגשתי? מי זה הרגיש? אז אני לא צריך לדבר. אני לא אומר, הרגשתי. הייתי קרה, אתה מדבר, אתה מדבר. הייתי אלוהים, בסדר? אתה ידעת שאתה אלוהים? חווית שאתה אלוהים באותו רגע? חוויתי שאני... אז לא היית אלוהים. חווית, זה נכון. מה אתה רוצה שאני אעבוד עליך? מה אתה רוצה שאני אעבוד עליך? אם אתה אומר, אני חוויתי שאני אחד עם הכל, אז לא היית אלוהים, לא היית אחד עם הכל. אם היית אחד עם הכל, היית חווה שאתה אחד עם הכל. אם אני אחד עם הכל, אז איך שיש משהו שאתה... עד היום. בסדר, זה משהו אחר, אבל זה לא האחד, לא, לא, לא. בשרשרת. עכשיו...